היום נדבר על פגיעה בפרטיות ולשון הרע, שזה שני תחומים מתחום המשפט האזרחי, שאני מאוד מאוד אוהב לעסוק בהם. בתחומים האלה למעשה החוק בא להגן לא פחות מאשר על נימי נפשו העדינים ביותר של אדם. מדובר בפגיעות קשות מאוד ברמה המנטלית והנפשית. אני אזכור בקצרה את שני החוקים העיקריים בתחום הזה. יש גם קשר ביניהם, אנחנו נראה אותו במהלך ההרצאה, אבל זו סקירה כללית וראשונית, וכמובן שהיא לא באה להחליף שום ייעוץ משפטי. תמיד צריך לבדוק כל מקרה לגופו. אז חוק איסור לשון הרע מסביר לנו מהו לשון הרע. לשון הרע היא דבר שפרסומו עלול להשפיל, לבזות, לפגוע, גם אם מדובר באדם, גם אם מדובר בתאגיד. החוק במפורש אומר, בסעיף זה אדם, יחיד או תאגיד. מדובר על השפלות וביזויים ספציפיים, כמו להשפיל אדם בעיני הבריות או לעשותו מטרה לשנאה, לבזות בשל מעשים, אבל לי חשוב שתבינו את העיקרון, את עיקרי הדברים. מבחינת פרסום, כי אמרנו שלשון הרע היא דבר שפרסומו עלול לעשות את הדברים האלה, אז פרסום לעניין חוק איסור לשון הרע זה בין בעל פה ובין בכתב ובין בדפוס, לרבות ציור, דמות, תנועה, צליל, כל אלה נחשבים פרסום. והחוק גם נותן כמה דוגמאות שהן לא רשימה סגורה, זה לא כל האפשרויות, אבל דוגמה אחת למשל, אם הפרסום היה בכתב והכתב עשוי היה לפי הנסיבות להגיע לאדם זולת הנפגע. כלומר, גם אם הוא לא הגיע בפועל לאף אדם אחר זולת הנפגע, אלא רק עשוי היה להגיע, זה כבר עשוי להיחשב כפרסום. אבל לא רק לשון הרע, לא רק האיסורים נמצאים שם, אלא יש גם הגנות. יש מקרים שבהם לשון הרע לא ישמש עילה למשפט לא פלילי ולא אזרחי, כי מדובר גם בעוולה פלילית וגם בעבירה אזרחית. לא נוכל להיכנס לכולם, אבל לדוגמה, פרסום שהמפרסם חייב לעשות על פי דין או על פי הוראה של רשות מוסמכת, זו יכולה להיות הגנה במקרה שנעשה פרסום של לשון הרע. הגנה אחרת מפורסמת מאוד, נקראת הגנת אמת הפרסום, בלשון המקובלת יותר, אמת דיברתי. אם אמרתי אמת, בהכללה גסה, ייתכן מאוד שאני יכול לחסות תחת ההגנות של חוק איסור לשון הרע. הגנה אחרת היא הגנת תום לב, והחוק קובע גם חזקות, שמעין הנחות מוצא, שאם עשיתי דבר מסוים או לא עשיתי דבר אחר, ההנחה היא שפעלתי בתום לב או שפעלתי בחוסר תום לב. זה עוזר בשלב ההוכחות בבית המשפט, שהוא שלב קריטי. זה עושה לנו קיצורי דרך קצת. מה קורה אם יש פרסום של לשון הרע? אז החוק נותן לנו כמה תרופות וסעדים. הסעד הפלילי עשוי להיות גם מאסר של שנה. הסעדים האזרחיים יכולים להיות פיצוי על נזקים אם אני מוכיח את הנזקים שלי, או סעד שהוא מאוד ייחודי ונמצא במספר מצומצם של חוקים כמו לשון הרע והגנת הפרטיות וחוק זכויות יוצרים, שזה סעד של פיצוי ללא הוכחת נזק. כלומר, גם אם אני מוכיח שהיה פרסום של לשון הרע, או הפרה של הפרטיות שלי, אבל לא הצלחתי להוכיח שנגרם שום נזק כתוצאה מזה, אני עדיין יכול לקבל פיצוי של עד 50,000 ש"ח, או אם היה כוונת זדון, עד 100,000 ש"ח. אז זה קצת לגבי לשון הרע. מה לגבי הגנת הפרטיות? אז חוק הגנת הפרטיות אומר שלא יפגע אדם בפרטיותו של זולתו ללא הסכמתו. זה הכלל. פגיעה בפרטיות מהי? אז גם כאן החוק בא ומפרט לנו. יש מספר דוגמאות שאני אציג, הטרדה, האזנה אסורה, צילום אדם כשהוא ברשות היחיד. כל אלה עשויים להוות פגיעה בפרטיות, ויש עוד דוגמאות נוספות. פרסום, גם כאן מדובר במקרים מסוימים, בחלק מהפגיעות בפרטיות נדרש איזשהו אלמנט של פרסום, ופה החוק מפנה לחוק איסור לשון הרע, שאומרים לנו בחוק, פרסום כמשמעו בסעיף 2 לחוק איסור לשון הרע. כלומר, אם אנחנו רוצים לדעת מה זה פרסום לעניין הגנת הפרטיות, אנחנו כבר מתחילים לראות את הקשר בין החוקים. גם כאן מדובר בעוולה אזרחית, שיכולה גם להביא לכדי עבירה פלילית, שיכולה גם להגיע למאסר של 5 שנים, וגם בחוק הזה יש לנו הגנות. למשל, אם הפגיעה נעשתה בדרך של פרסום שהוא מוגן לפי חוק איסור לשון הרע, או אם הפגיעה נעשתה בתום לב בנסיבות מסוימות. וגם כאן יש לנו חזקות מהן על מקרים שיכולים לשמש תום לב או חוסר תום לב, והחזקות האלה די מקבילות לחוק איסור לשון הרע. מעבר לכך, יש גם פרק שלם שעוסק בהגנה על הפרטיות במאגרי מידע. זו הרצאה בפני עצמה, לא נוכל להיכנס, אבל קחו בחשבון, מאגרי מידע
יש שם אלמנט של פרטיות שצריך להגן עליה, אנחנו לא יכולים סתם לשמור על המידע הפרטי והרגיש של אנשים, צריך לעשות את זה בדרך שהחוק מתיר את זה, אחרת אנחנו חשופים לתביעות גם פליליות וגם אזרחיות. כשגם כאן, בעבר לסנקציה הפלילית של מאסר, יש סנקציות של פיצויים עם הוכחת נזק ובלי הוכחת נזק, וכעורך דין, אחד הדברים שצריך לעשות זה לדעת איזה מהסנקציות לדרוש, לאיזה מהסעדים אני רוצה לפנות. סעיף מאוד מעניין בחוק הזה ספציפית ומאוד חשוב, זה שתקופת ההתיישנות בו, להבדיל מרוב החוקים בתחום האזרחי שבהם מדובר על התיישנות של 7 שנים, כאן ההתיישנות היא של 2 בלבד בחוק הגנת הפרטיות, וצריך לקחת את זה בחשבון. יש גם סעדים נוספים שאפשר לעשות, אני לא אוכל להיכנס כאן לכל הדברים, אלה הם עיקרי הדברים. תודה רבה לכולם.